היום נכין חמין המכונה אצל האשכנזים צ'ון! סיר מאוד מאוד גדול בשמן, אני לוקח אוסובוקו וסוגר בסיר! הנה ככה, הנה זה שריר. טוב, בואו נהפוך, אני מוציא החוצה, לוקח את השרירים החתיכים שלנו וסוגר את השריר החוצה, זורק פנימה שתי פצלים, הרבה תפוח אדמה לחמין רק עם סכין, כדי שהצורה לא תהיה צבאית ותהיה ביתית. רואה את התפוחי אדמה, את הבשר לסיר, הנה ככה פצלים לסיר, ראש שום שטוף, גם השיניים, מים וממלא עד כדי כיסוי. טוב, תראו את השקיות בישול מכותנה האלה, יש לנו פה חומוס שאושרה 24 שעות, הנה ככה, הנה מכניס את, הנה גם השועית לתוך הסיר, בשר טחון לתוך קערה, שום, חצי כוס אורז, פפריקה, מלח, קצה ללש, נשם בשקית קוקי וגם זה לחמין, לוקח כף של אבקת שפים, כף של פפריקה, מלח, פיפה שחור, שמן, מערבב, שופך את זה לחמין מלמעלה, שתי בטטות ומרתיח לשעה וחצי. עשיתי גם ביצים, וואי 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 איזה ריחות, זה קובה שגלגלתי, אני מוסיף אותו גם ומכסים, קחו להם כמעט 15 שעות, בואו נראה. כל הכבוד! הכי טוב שיצא עבר, תראו איזה צבע, איזה הפרדה! וואו!